היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. אז בוקר יום שישי, סיימנו את כל הניקיונות יום שישי לכבוד השבת. טוב, אז אנחנו עכשיו נצא לעשות קניות לקראת הסופש, קניות פודיז. אז let's go. יאללה. טנטרה. טוב, הגענו. מה נקנה? אל תצחקו עליי, אבל אני ממש אוהבת גרבר. אומייגאד, אני גדלתי על הגרבר של התפוח עץ ובננה. אני לא צוחקת, תמיד. אני הרבה יותר אוהבת לאכול מעדנים של גרבר, אוכל לתינוקות, מאשר לאכול כאילו מעדן שוקולד או דברים כאלה. אז תמיד שגרתי בבית של ההורים, הייתי מבקשת מאמא שלי לקנות או את זה או את זה. ווואלה, נראה לי אני אחזור לזה, כי זה הרבה יותר בריא. זה המעדן ילדות אהוב עליי. ספרו לי מה מעדן ילדות אהוב עליכם. בא לי לנסות את החלב הזה. שמעתי עליו מלא המלצות. זה משקה טבעוני במקום חלב אמיתי. סיימנו. יאללה, להכניס הכל למקרר. בינתיים אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ שלי אם אתם רוצים לקבל עוד תכנים ממני ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק ואני אשמח שתגיבו לי בתגובות כדי שאני אוכל לדעת מה אתם יותר אוהבים שאני מצלמת לכם, ולוגים קצרים שהם בסביבות ה-10 דקות או ולוגים ארוכים שהם בסביבות ה-15 פלוס דקות. אז תודה רבה למי שעונה, ויאללה, בואו נמשיך בוולוג. סיימנו לסדר, בא לי לנסות, רוצה גם לנסות? מה זה? זה קימצ'י. זה בעצם מאכל קוריאני, שזה ירקות כבושים, עם כל מיני טיבולים שונים. מאיפה זה? כשהזמנתי סושי, אז הזמנתי את זה. מה שהבנתי זה אמור להיות טיפה חריף, כרשום כאן, ספייסי טאפ. קימצ'י זה ממש מפורסם, ככה זה נראה. לא חכם, מיכל. בלגן עשיתי כאן, לא נורא. לא שניקינו היום, כן? כן, ניקינו את כל הבית, אבל לא משנה. ככה זה נראה. תמיד אני רואה במוקבנג קוריאני שהם אוכלים קימצ'י, והם תמיד אומרים שזה ממש טעים, אז לחיים. זה חריף, אבל זה טעים. זה פשוט ירקות כבושים, חריפים. סלט כזה. אהבתי, רק לא אהבתי את החריפות. נכון? כן, טעים כזה, תוצאות. אני מבינה למה הקוריאנים אוהבים את זה. ניסיתם פעם קימצ'י? נחמד מאוד. מזכיר לי את החמוצים שלנו. נכון. אז לניקיטה הגיעה חבילה. כל הכבוד גוליבר שלנו. כבד. כשהשליח הביא לי את זה, אני כזה... באותה שנייה פשוט נפלתי. שין פנו אליי לא מזמן. כמו שאתם יודעים, אני עושה איתם כל מיני סרטונים, שבעצם הם נותנים לי לבחור כמה דברים מהאתר, ואני עושה עליהם סקירה. ניקיטה ממש לא מזמן אמר לי שהוא צריך לקנות בגדים חדשים, אז אמרתי לו, בוא לשין. אז הוא הולך לעשות לנו אנבוקסינג, ולמדוד את כל הבגדים, ולהביע את דעתו. יאללה. יש כאן גם דברים שהם לא שלך, שהם לבית, אז לא להתאכזב, סתם לא, זה גם שלך, כי זה לבית. טוב, נתחיל מזה, תיק אחסון כזה למחסן, לבגדים בעיקר, ולדברים ש... כאילו, כדי שנראה מה יש בפנים גם. אבל זה ממש קטן. יחסית קטן, חשבתי שזה יהיה גדול יותר. כן. אבל זה עדיין אש. מבחינת בד זה כן עדין. אני חושב שאנחנו ננסה את זה עכשיו כאחד ניסיוני, ואז אם אנחנו נאהב, אפשר גם להזמין עוד. זה סט בגדים, מכנס קצר, בד נעים, ו... וואי, נראה לי אני אגנוב לך את זה, לא, אני אוהב... לא, מה? לא. אבל אני אוהבת מכנסיים כאלה. בטח שאת אוהבת מכנסיים כאלה, כי הם שלי. הנה החולצה. וואי, איזה בד טוב. אז ככה הסט הזה נראה, איך אתה מרגיש? מושלם, כאילו, באמת נעים. 10 מתוך 10 בדיוק מה שרציתי. בדיוק הייתי צריכה חולצה לבנה שהיא כאילו בלי כלום, אז זה מעולה. את צריכה הרבה דברים, וכולם שלי. אני שמתי לב שאני הרבה פעמים לובשת את הבגדים של ניקיטה, וגם תמיד אני הולכת לקנות במחלקת גברים, כי פשוט... הכל שם נוח, הכל שם יפה. זה מוזר לי מאוד, כי תמיד כשאנחנו נכנסים לכל חנות של בגדים, יש 99% בגדים של נשים, ואיזה פינה קטנטונת של גברים, שבקושי אפשר למצוא משהו. וגם זה אנחנו צריכים לחלוק עם הבנות שרוצות לקנות שם. מה לעשות? אני לא בטוח שאני זוכר שהזמנתי דבר כזה. אנחנו
נכון. אני הזמנתי את זה. רגע, זה בשבילך? כאילו, כן, אבל לא. תכלס, הזמנתי את זה בשבילך. הרי יש לו עיניים כחולות ירוקות שמשנות צבעים כל שנייה. אז אמרתי, אם הוא ילבש כחול או תכלת, אז זה כאילו יבליט לו את העיניים הכחולות. כמו שעכשיו אני עם כחול וזה מבליט לו, סתם לא. האמת, טיפה לבהיר לטעמי. ידעתי שלא תתחבר לצבע הזה, אבל אני אומרת, תנסה. טוב, לא לראות אותי, לא להסתכל. אני ממש אוהבת את זה, אני יותר אוהב את זה על עצמי, כי אני רוצה שזה יהיה שלי. אני רוצה להסתכל רגע, א' אם זה מבליט לי את העיניים, וואי באמת, כן. נכון, וואו, יואו זה ממש מבליט לו את העיניים, זה גם ממש יפה לך. אני גם ממש אוהבת את הבד. נראה יותר מדי חמוד ככה. טוב, אז אני אקח לעצמי, יש. הבא בתור, מכנס קצר נוסף. טרנזישן. וואו, הוא יותר דק מהקודם, הוא גם יש לו כיסים שאותם אני פחות אוהב כי הם נקראים. אני חייבת להגיד שממש במקרה יצא לך יפה השילוב צבעים. תיק זה אתה בחרת. נכון, היה לנו חסר תיק כזה, תיק צד שאיתו אנחנו נטוס בהמשך. מה, אני אספר להם עכשיו? עכשיו? לא, לא. בהמשך. אנחנו תואמים, שנינו עם תכלת. וואלה, תיק. וואי, תיק מהמם. כן. איזה קול, רשום כאן happy trip ראבל, הם יודעים שאנחנו הולכים לטייל. זה איכותי כזה. הוא גם, רגע, מה זה פה? הוא גם חזק. זה לנעליים. אוי, מושלם. יש לו רצועה, מגניב. זה סט של חולצה, נעימה. לא, זה בד שמזהים איתו. בעיניי זה נראה כמו פיג'אמה. מה אתם רואים? גם בעיניכם זה נראה ככה? ראיתי תמיד שזה נראה סטייל. אני אמור להיראות גבוה יותר. אני אוהב את זה. כן, אתה אוהב? כן, אני כבר מרגיש שאני מתחיל להזיע. נכון, כי הבד הזה נעים בטירוף, אבל גם ממש הוא חם איתו. אז נכון, הפילונות האלה שאתם רואים כאן, אז פשוט הזמנו עוד, סך הכל שניים הזמנו. לקחתי הרבה סטים כי אמרתי בנפרד זה יוצא שני פריטים, ביחד זה פריט אחד. איזה חשיבה. הבד נעים. לדעתי נראה קצת פחות טוב מבתמונה. יאללה, שלוש, ארבע, תקפוץ. וואו, נוח? כן, זה נוח. אוקיי, זה האמת לא בדיוק מה שחשבתי. אתה לא אוהב את זה? לא כזה, כאילו, אני כן חושב שאני אשתמש בזה בבית. ניקיטה מת על מכופתרות. אני רוצה לגנוב לך. עוד משהו? נראה טוב. זה ממש יפה עליך. לא חשבתי שזה בגד ים. זה בד של בגד ים ברמות. אוקיי, אז יש לי עוד בגד ים עכשיו חדש. כולך פסים היום. יותר מדי פסים, נכון? אתה שם פס על העולם. וופה, אני לא ציפיתי שזה יהיה בגד ים, אבל אין פה ממה להתאכזב, זה לא משהו. רגע, באתר הם לא רשמו שזה בגד ים? יש מצב שהם רשמו, אני יותר הסתכלתי על התמונות. קראת ביקורות? נכנסתי, ראיתי שתמונות של האנשים שמצלמים, זהו. אוקיי, טוב, סבבה. לניקיטה לא אכפת, אבל אתם תקראו ביקורות, זה ממש חשוב במיוחד בשיעין, כי אפשר ליפול על דברים כל כך לא טובים. מצד שני, גם אפשר ליפול על מציאות. הדוגמן שלנו, יאללה לים, בוא, סתם לא. אוקיי. כמה קרינג' זה היה מ-1 עד 10? אני אומרת מיליון. יאי. טאטרה, סט. זה מכנס ארוך וחולצה סופר נעימה, יש לה כזה סמל יפה. יו, זוהר בחושך בטח. טאטרה, שני דברים, חולצה מהממת, מכנס סבבה, הולך להיות הפיג'אמה שלי בחורף. גם זה לא תצא עם זה החולצה? אבל החולצה כן. החולצה מהממת היא כן שקופה. לגבי המכנסיים אהבתי ברמות, אני אקח לך. סורי, מה? למה כל דבר שטוב נגמר ב-אני אקח לך? כי אני מסתכלת ואני אומרת וואו, זה יכול להיות ממש טוב עליי. זה גם סט. מכנסיים שחורים שרשום כאן נאסה, הבד סופר נעים. וחולצה לבנה שרשום עליה נאסה. גם נעים וגם נראה לי שקוף. אנחנו מאוד לא אוהבים שקוף. אז החולצה טיפה שקופה, אבל המכנסיים נראים אש על הגולש. אתה היית יוצא עם זה מהבית או פיג'אמה? לא, בטח שהייתי יוצא. זה לא פיג'אמה.
זה לא פיג'מה. אבל עוד פעם, זה לא מועדון, כן? הוא בכלל לא הולך למועדון, גם אני לא. אין יותר מועדונים. זה לבית. אז היינו צריכים מפות, והאמת שהמפה הזאת, אז החברים של ניקיטה, יש להם את המפה הזאת בבית, והסתכלנו על המפה ואמרנו, וואו, איזו מפה מהממת, מאיפה זה? ואז החברה אומרת לי, זה משיין, ואני כזה, מה? זה איכותי בטירוף, זה מהמם ברמות, זה כזה סטייל בוהו, שזה בול מתאים לסלון, כי הסלון כזה בוהו. אמרתי, טוב, אני חייבת להזמין את זה. לקחנו מפה אחת לשולחן שכאן, ועוד מפה לשולחן שגם בסלון, שזה השולחן היותר גדול, יש כל מיני מידות. הבא בתור, חולצה אדומה כזאת, אבל אדום, אתם יודעים, אדום מכובד, אדום כהה. בעברית זה נקרא בורדו. אהה, אז את יודעת, רציתי לבדוק אותך, כן? אהה, נכון, רצית לבדוק אותי. איך הצבע מחמיא לי? וואי, ברמות, זה כאילו ממש מדגיש את העיניים האדומות שלך. כל דבר שאתה לובש נראה לך טוב. כן, זה טיל. מתי תבין שאתה חתיך על חלל? תלך עם זה למועדון למרות שאתה לא הולך למועדונים? כן. מתחיל להתעייף. גם אני מתעייפת. לא נשאר הרבה חבר'ה, תחזיקו מעמד. אוי, לא. זה המדבקה הזאת שמתכמתת. נכון. היתרון שזה לא שקוף, אבל רק בגלל המדבקה הזאת. אתה מרגיש את המדבקה? קצת. מי שממש מפריע לו דברים כאלה לא ממליץ. בשורה התחתונה, לא הייתי לוקח את זה כי אחרי כמה כביסות זה פשוט יארס. לחלק הזה חיכיתי יותר, האמת, מכל שאר הבגדים. מכנסיים אלגנט. וואו, זה נראה כאילו קנית את זה בזארה. מה שכן, אני אצטרך כנראה את המכנסיים האלה ללכת עם זה לתופר. אז אתה בהחלט צריך לעצר את המכנסיים. שיהיה ככה כזה. אני אוהב אותם, זה ממש ממש דק. ג'ינס קצר. זה בול יושב עליך. טיפה לנמתח גם. מרשה לי ללבוש אותה? יש לי ברירה. יופי, גם אני אלבש את זה. כמו שאומרים, יש הרבה דגים בים, אז יש גם דגים על החולצה הזאת. מגניב. מעניין מה רשום כאן. פתאום רשום כאן מטומטם. וואי, אני מקווה. אני אומר, אם במידה ומתישהו יקרה לי משהו ואני ארצה לעשות קעקוע בסינית, יפנית או אנערף, אני בכוונה אבחר איזו מילה מצחיקה כזאת, קאקי, הקאקה על היד או משהו כזה. ממש לא. כי גם ככה זה לא משנה, גם ככה אף אחד לא מבין. שלא תעז. נראה לי החולצה שנראית עליך הכי טוב. באמת? כן, זה ממש יפה. לבריאות, רואה זה אמת. וואלה. אני רוצה לראות עכשיו. נכון, חולצה יפה מאוד. לא סתם התעטשת. אומייגאד. אני לא הייתי מנחשת בחיים שניקיטה יבחר דבר כזה. זה לא בד הכי נעים בעולם. אוי, אתה תזיע עם זה. זה כנראה פשוט לשים מעל חולצה. וואי, האמת שהשילוב הזה פצצה. רק חסר נעליים ותצא החוצה. זהו, את מגרשת אותי. הוא תדגמן לנו, קדימה. דוגמנית, כן, אומייגאד, ניקיטה, תביאי לי חתימה. הנה, עוד מכנס אלגנט שהולך ללכת לתופר. לא נראה לי, אתה צריך לעצר את זה. כן? לא יודעת, מה אתם אומרים? הוא צריך לעצר את זה או לא? זה נראה כמו אותו מכנס. מה? לא נכון. זה הגיבור. זה הקצר. המכנס הקצר הזה אפילו לא דורש שום טיפול. ודבר האחרון, שאני לא ממש מבין מה זה. אז אני הזמנתי. בשבילך. שלי. ראיתי שהזמנת את זה, שזה יחסון לבגדים, אז ראיתי שם יחסון לבגדים שהוא טיפה יותר נראה איכותי, וזה קשיח, זה לא בד. וזה גם יותר גדול. זה משהו שאולי יחליף לנו את הקופסת הגרביים תחתונים שלנו, ואז יהיה לנו כזה חצי חצי כל אחד. רעיון טוב. בעצם שמים את זה ככה, וגם בצד השני יש כזה, ואז יש לנו בעצם מחיצה. זה הצד שלי וזה הצד שלו. אז בכללי, אהבתי את הרוב. תודה לשין, תודה למיכלוש. תודה לכם שאתם צופים. אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע למטה של כל הפריטים שניקיטה בחר. וכמובן שתמיד יש לי את הקוד קופון שלי, מיכל באנגלית, שהוא מקנה לכם 15% של הנחה. וזה תקף על כל מחיר, וזה שווה עד 500 שקלים. מעל ל-500 שקלים ממליצה לכם להשתמש בקוטי קופון של 20%. אגב, לגבי הסקיות של שיעין, אני ממש ממליצה לכם להשתמש בהם להיחסון. אל תזרקו את זה לפח, או שתמחזרו. אנחנו אישית משתמשים בזה לאחסון, ניקיטה עכשיו מסדר את זה. אנחנו עכשיו שמים את המפה.
אומייגאד! זה בול! איזה יפה, זה ממש משדרג. עם הרדיו זה ממש מתאים. וגם עם הנרות. פינינו את השולחן. בואו נראה שהמפה הזאת מתאימה. אמן וכן, הופה! נראה מהמם. אני אוהבת שזה תואם. ווילונות, שזה תכניס אותו וילון. פשוט עוד אחד. לא, ניקיטה! אם אני הייתי אמא שלך, אני הייתי צועקת. מה אתה עושה? תרד מהשולחן! הופה! מושלם! וגם בצד השני, וזהו, לא צריך יותר וילונות. עכשיו אין חורים. אוקיי, שמתי את כל הדברים על השולחן. עכשיו הכל מסודר וזה נראה מעולה. אני ממש אוהבת את הסלון ככה. והמשפט הכי טוב להיום? לא, פינת הדבר הטוב. הפינת הדבר... סורי. פינת הדבר הטוב הוא של... יעל ניב, והיא רשמה, הדבר הטוב שקרה לי, הייתי עם סבתא שלי בזמן איכות, והבנתי שאני צריכה לעשות את זה יותר. לגמרי מסכימה איתך, תעשו את זה, אני גם צריכה יותר לבקר את הסבתא שנשארה לי, וגם אנחנו צריכים יותר לבקר את הסבתות שלך ברוסיה, בתקווה שהקורונה לא תעשה בעיות. נכון. שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!